אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לשגרת הנרף שלי. היום בחרתי להראות לכם על הריטליטור. אני חייב לומר שצפיתי בנרף נקיס, שזה סוג של ילד שקצת דומה לי, שעושה סדרה. צפיתי באחד מהפרקים שלו על הריטליטור, ואני חייב לומר גם שהוא לא ציין את כל הדברים, אבל כל הכבוד על המאמץ. אז דבר ראשון שאני רוצה להראות לכם, שזה המצב הראשון של הריטליטור. עכשיו אני אסביר לכם איך הוא פועל. יש לזה 4 מצבים. אחד זה, כמו שהראיתי. אחד זה שאפשר לחבר את זה ככה. עכשיו זה נראה כמו MP5. אפשר לחבר לזה את הקנה. עכשיו, תראו, יש לזה כוונת מתקפלת. והמצב האחרון זה מצב שאני די אוהב, וזה מצב נוח, לא נוח מהטיבה. אז אפשר להחליט את זה ככה, אפשר להזיז, וזה המצב השלם של הרובה. עכשיו אם תראו פה למטה, יש סוג של דבר כזה. יש סוג של דבר כזה, שאם אתה מכניס אליו את המחסנית שכבר ארגנתי לנו, 12 כדורים, אני לא אשתמש בכולם, אז אתה מכניס אותה. עכשיו נגמרה לך המחסנית, אתה רוצה להוציא אותה, יש לך דבר כזה, אתה מושך אותו אחורה, היא נופלת. עכשיו אם תראו את זה, כמו על הריקון, אפשר לראות פה את החץ. פה. אני סוגר את זה, ותסתכלו על הקיר. ראיתם? זה עוצמה, חתיכת עוצמה. למי שלא ראה, אני אראה את זה שוב. צריך קודם כל לטעון, דרך ככה, ויורים. עכשיו נגיד שכל המחסנית שלי התרוקנה, אז מה אני עושה? שוב, אני עושה פה, והיא נופלת. עכשיו טוענים את זה כמו שטוענים מחסנית של רובה רגיל, מכניסים כדורים ויורים. עכשיו רציתי להרחיב עוד משהו, שאני מדדתי את זה במד מהירות, והדבר הזה טס במהירות של, בואו נגיד איזה 10 מטר, זה סוג של מטר בשנייה, שזה גם נחשב ממש מהיר. בני אדם מסוגלים לחצות מטר ב2 שניות. עוד דבר שאני רוצה להרחיב על הרובה הזה, הוא אני לא הראיתי לכם איך טוענים אותו ואיך עושים אותו. אז מי שקורא לו נרף יודע שלוחצים על הכפתור הזה מחכים שזה ישתחרר. עכשיו זה אמור להיות במצב כזה, במקום כזה ישר, וצריך להיות כזה.
מחשב. אז אנחנו לוקחים את הכדורים. עכשיו, אנחנו מכניסים את זה ככה, מסובבים. ככה. מצטער שזה לוקח לי הרבה זמן, קנו לי את הנרפד רק אתמול, וכבר הסתכלתי אליהם. וואי, המקרים. עכשיו, הדבר הזה, האקדח הזה, למרות שהרובה שלנו, הרטליטור, הוא יותר גדול, אז הדבר הזה יורה ביותר מהירות. זה כמו 2 מטר לשנייה. אני עכשיו רוצה להדגים לכם, אז אתם בבקשה תשבו כאן על הכיסא שלי. כן, ומי שמבחין שיש לי חורים על הקיר, אז תחשבו למה.